לוחמי צה"ל ממשיכים להתקדם במרחב העיר עזה ומנהלים קרבות פנים אל פנים עם מחבלי החמאס. ומעמיקים את הלחימה. במהלך הלילה הכוחות נלחמו מול מחבלים רבים שניסו לערוב להם. בתום קרב שערך כמה שעות וקלה לחימה ביבשה וסיוע אש מכלי טייס ומספינת טילים, מחבלים רבים ממשיכים למוטט את קווי ההגנה של החמאס בצפון הרצועה ולהשתלט על שטחים מרכזיים. אנחנו ממשיכים להעצים את הפעילות ולהתקדם על פי התוכנית והיעדים שהצבנו לעצמנו. הקרב מתקדם כפי שתכננו, בכל קרב ידנו על העליונה, וכך נמשיך להתקדם. ממשיכים למוטט את קווי ההגנה של החמאס בצפון הרצועה ולהשתלט על שטחים מרכזיים. אנחנו ממשיכים להעצים את הפעילות ולהתקדם על פי התוכנית והיעדים שהצבנו לעצמנו. הקרב מתקדם כפי שתכננו, בכל קרב ידנו על העליונה, וכך נמשיך להתקדם.